בוחן הכשירות שהכינו לו בקריית אתא, והיום הוא יעלה לשחק. איזה מיוסי. זה יהיה כדור לבן, אצל אובר, מיד פלטין, מתייצב מולו. רואה קררה. סארי מנסה לנעוד שם את אדם, זה הולך לפלדין. מלא קררה. חצי מרחק לוותר על הזריקה, מוציא לפלדין, שש שניות ראשון הזריקות, פלדין עם החדירה, עם ההפתעה, רווינה מנסה לתקן פעם אחת, פעם שנייה סטיבן צלה כדור חוזר. עכשיו בייטמון, עליו כמעט ולא דיברנו, באמת אחד הזרים היותר טובים שיש העונה בליגה, בטח בקבוצות הדרג השני. נותן את המסירה לברויט, מחטיא את השלשה, ריבאונד אצל אדם, חוזר לבייטמון, קח רואי את הזריקה הראשונה, ויחטיא גם כן. קררה ואמסלם נאבקים שוב, עדיין ריבון התקפה, ובסוף הוא גם מסיים עם שתי נקודות. בייטמן מראה את הלחץ, הובר דווקא רץ קדימה, עכשיו הוא נשאר לבד כי פלטין מנסה לחטוף, הובר ייקח שלושה ראשונה ויחטיא אותה. המטרה פה של, אתה רואה, המטרה של קריית אתא לדחוף את המשחק לקצב גבוה, לרוץ. הם מאמינים שגליל עליון לא תוכל לסחוב בסגל הקצר של 40 דקות בכזאת אינטנסיביות, ומנסים ללחוץ, להוציא את הכדור מהידיים של אובר, כמובן כמה שאובר מפתח, אתה רואה. הנה עוד איבוד כדור ועוד מתפרצת, ולאט נוסף הפעם של אדם, 6-0, קריית אתא אחרי דקה וחצי של כדורסל, אני, אתה רואה את כל האנרגיות לא בצד של קריית אתא. שידרת פה ניצחון של קריית אתא השנה נגד עפולה, ו... נכון? הנה אובר, גם זה לא נכנס. אובר היה באמת בעונה מדהימה מבחינת הזריקה שלו מבחוץ, היה לו מצב של 30-70, שזה 45-46%, אבל במשחקים האחרונים הוא 3-16, עכשיו הוא כבר 3-17. במחתיד הזריקה הזו, אמסלם על הכדור החוזר, פרדין ינסה לעשות את הנקודות הראשונות, עבור גליל עליון, עם החדירה הזו, בליאנסון. נתן לו את הנקודות או... זה הטיפ שהיה שם. אני נותן לו, מה שהסטטיסטיקה אומרת, אוקיי. אנחנו איתה. אדם, נימה לסטיבנס, על רווינה, מוציא החוצה, פלטין, לא מסתכל על הסל, אדם ייקח את השלשה, היא קצרה. כדור חוזר, לבן, אובר, נימה לקררה, יש לו את האדם על הגב, קררה מסתובב פעם אחת, פעם שנייה, מוריד עכשיו לווינה, וסטיבנס, עם האבר. ליאור קררה היה שלוש, והשנה אחד הדברים המדהימים שהוא מראה לנו שהוא יכול לשחק בפנים, אם זה בשורט רול, בפיק אנד רול, ואם זה עכשיו רואה לגב בגב בסל. כמובן שיהיה חייב היום להיות הרבה יותר מפוקס, אם זה מבחינת הריבאונד, אם זה מבחינת הובלת הכדור, במידה והלחץ על אובר. מן הסתם עוד נראה בהמשך אזורית של גליל עליון, כי קריית אתא היא לא קבוצת כליאה מפחידה. במיוחד בהרכב הזה, חוץ מבייטמון. רואינה מדייק פעמיים מקו העונשין. פלטין, עכשיו לוקח זריקה, והנה פלטין עם הביטחון, עם הנקודות. פלטין ואדם אחראים על כל הנקודות עד כה של קריית אתא. קררה. עכשיו לפלדין. ככה ברוי פנימה. פלדין, סוחק עליו, עושה נקודות. משהו לא שכח בגיל 35, אף אחד כבר לא ידע. אפילו שהוא לא הכי מהיר, אבל הוא מזהה את נתיב החדירה. נכנס לתוך הגוף של פרויט. ארבע נקודות לג'יימס פלדין. אז לא, לא ארבע, נתנו את הנקודות קודם לרווינה. בבקשה. לשאלתך. פלדין עשה עם שלוש. אבל פלדין עשה את אותו סל, כי במצב של 6-0, שאתה רואה שהקבוצה בסוג של הלם, לוקח את הכדור, מהר עושה סל, הופה, תוקף. התוקף של פלטין. שולח את יד שמאל אחורה לכיוון הפרצוף של פלדין. מן הסתם הוראה להתקיף את פלדין, כי פלדין לא יכול להתמיד גם להיות מעורב בהתקפה וכמובן במשחק ההגנה.
לפני שנתיים ראיתי את פלדין בריאל בטיס, איזה משחק אחד עכשיו נגד ריאל מדריד, הוא היה ממש טוב, אבל ליגה ספרדית זה ליגה קשה, אני חושב שבטיס אפילו ירדה ליגה. אובר, פלדין, וויני עם חסימה טובה, פלדין מחפש את הזריקה, וויני מגיע לעוד חסימה, פלדין מול סטיבנס, עכשיו וויני תוך הצבע, הוציא החוצה, פלדין סוף שעון, פלדין מוצא מחסים אל חי, הגיע למשחק, פלדין, שוויון 9. קינג ג'יימס. עכשיו אמסלם עם העבירה. אמסלם ורואינה מבצעים הכי הרבה עבירות בליגת העל. זה פאול שהוא לא... זה פאול שלוטן חייב להימנע ממנו. גם מגיע לרבע האחרון עם לא מעט עבירות, ואז הוא גם פחות משחק בדקות הקריטיות. לא רק בגלל זה, אבל גם... בייטמון. שם את אובר על הגב, הוציא לפרויט, פלטים, ולוקח את הזריקה, מעדיף את בייטמון, הוא פנוי בסוף שעון, חזק מדי, על הריבאונד, מגיעה האחרונה של רזה. כדור יהיה גליל לפה. רוצה לחץ, שרון אברהמי. אברהמי פה, תקשיב, היום הוא יהיה הרבה, מאחר אנחנו מכירים את המגרש הזה, עוד טוב. הרבה בתוך המגרש הזה. השחקן השישי של העונה. הובר. כדור יפה פנימה לקררה, וקררה נחסם שם על ידי ברוי. אדם כבר בצד השני, סטיבנס, רץ יפה כטריילר. הוא גדול של רז אדם. נקודות ראשונות להבין סטיבנס. תהיית אדם חוזרת להוביל, 11-9. פלדי. עם רואינה. דורלי אמסלם, פנוי לשלושה, אמסלם, בדיוק! נקודות ראשונות בזריקה הראשונה של אותן אמסלם. גם במשחק הקודם היה לו שתי שלשות בדיוק מאותה זווית. אמסלם בדרך כלל פותח את המשחקים טוב, הוא מגיע לשבע נקודות מהר ואז טיפה נעצר. סטיבנס, על קררה בחוץ, אמסלם עם עוד ריבאונד. אלילה ליאון יוצאת קדימה עכשיו עם אובר. אמסלם. יש לו את בייטמון עליו, סלם, הוציא ממנו את האוויר. גם הסלם הזה מתחיל מפלדין. כן. ולידה, אבל אתה יודע, יש ליינאפ אחד, סלם נותן את האפשרות לשחק עם ליינאפ די גבוה. 2-0-2 שלו וקררה ויחד עם רואינה. לכן אחד מהם תמיד מנסה לשחק פוסט-אפ על בדרך כלל שומר הרבה יותר נמוך ששומר עליו. עכשיו אמסלם לוקח את יוסיוס לסל, יפה מאוד, אבל עדיין. הוא חוזר בהתקפה אצל רואינה, לא יוצא מזה עם נקודות. עוד ניסיון של רואינה על ארבעה שחקנים של קריית אתא, הוא נחסם. בן שרף, על המגרש לראשונה, עם יוסיוס, קררה דוחף אותו עוד לפני הזריקה. סימדריו עולה במקומו של הובר, יוצא לגליל. רואים אין ניטור, אז הסיטואציות האלה שהוא לוקח חיבור התקפה, והוא לוקח לא מעט כאלה שנה, לפעמים צריך לנסות להוציא את הכדור מהר החוצה, כי פלדין מחכה שם לפעמים לבד. שרף לויסיוס. לרואים, חבר לשרף. רוצים ללכת נימה לסטיבנס, לעבוד דרכו. עכשיו גבוה של קריית אתא, שהולכת נימה, ומביאה תוצרת. קררה, הוא באמת שומר מצוין והכל, אבל סטיבנס יכול לעבוד מולו כל היום בלי בעיה בכלל. סילברו. אמסלם בפינה, לא לוקח שלושה עכשיו. בדיוק את החדירה שוב על מיוסיוס, עם הג'אמפ הקצר הזה שיוצא החוצה, רואינה עוד ריבאונד התקפה. שיר את הכדורים בחיים עבור גליל עליון. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טמבור, הצבע של ישראל. קיה ספורטאז' דגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה.
קטרפילר, הנעליים, גו בולדלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. סיב של סלקום מהיר כמו... כוכבית 2031, סלקום. זיקה שנייה של רואינה. חיישונה, סליחה. יש לו כבר 5 כדורים חוזרים בהתקפה. היום? היום. לא כל העונה, היום. וואו, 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 וואו. וחמש נקודות, פתיחה מרשימה. לא יטריד את סביר, כי זה... עוד פעם אנחנו... אתה לא תטריד אותו, הוא ימצא אותך. הוא יגיד לך את זה חשוב. אז הוא יורד לספסל עכשיו, והיו, אבל היו בליגה השחקנים שהיה להם דאבל פיגרס בריבון התקפה. אני חושב שכבר שאלתי זאת השאלה הזו. אם אני לא טועה, הייתי אפילו באחד המשחקים האלה, ארז מרקוביץ' לקח... 14? 13, זה אותו ריבון התקפה, משחק של הפועל ירושלים נגד מכבי תל אביב, משחק שנגמר בהערכה, משחק שכמעט סידר למרקוביץ' חוזה גם במכבי. היינו אותו מפורט, חוזר מפציעה של משחק אחד, מפתיע את הזריקה הראשונה שלו, פלדין, עם סימדריו, עם דייביס, אמסלם וקררה, זו החמישייה של הגליל, פלדין רוצה לקחת את סטיבנס, וסטיבנס, תשמע, פלדין רוצים פה עבירות על גיל. אין תחליף לניסיון שלו, תקשיב, האיש היה בספרות הרבה הרבה יותר גבוהות מאשר הליגה שלנו הנוכחית, אם זה פנתינייקוס, אם זה הכוכב האדום ביורוליג, כמובן הפועל ירושלים בעונות גדולות. הוא ילך לקו, זו פעמיים. זה התנוחה של העייפות, אתה מכיר אותה? של אל וויליאם בזמנו. אל וויליאם שם מצליב רגליים. וויליאמס, כן. היה יפה לראות אותו אתמול בברכה למיקי ברקוביץ'. הראל כבר בן 73 אם אני לא טועה, התאושש מקורונה מאוד מאוד קשה, הוא ירד 40-45 קילו. רציתי להגיד לך שצדקת בול בשיא של מרקוביץ', עונה 7-8, מחזור 21 נגד מכבי תל אביב בחוץ. כל הכבוד אלי, שמח שעשית לכידה על זה. זה שיא כל הזמנים, אחריו ז'יקרו עם 12. אלכסנדר והאוול עם 11, ויש עוד רשימה ארוכה של 10 כדורים חוזרים בהתקפה. ז'יקרו זה לא חוכמה, כי בטח הוא זרק. זה החטיא וזרק זה. בדיוק. הוא זרק... יהל פלג מחליף את פלדין בעקבות תנוחת העייפות. יוסיוס מול אמסלם, לוקח אותו שמאלה, כדור בורח לו מהידיים, מגיע אפילו לבייטפון, אמסלם מגיע לדאבל אפ, זה משאיר את יוסיוס פנוי לשלושה, הוא מחטיא. עוד ריבון התקפה, פעם אצל קריית אתא, בידיים של בן שרף. ריטמון, לפורט, יוסיוס. צעד אחד לאחור לשלושה. זה יוסיוס עם הנקודות הראשונות שלו. קובע שוויון 16. אנחנו היום רואים את כבר הפלג הולך מוקדם. בלי רוי אובר. סילבריו, מקרר. פונסו אנדרסון. שני שחקנים שקריית אתא עליו, הוא נתקע שם, אמסלם, נימה לקררה, זה הולך לאיבוד. יותר מדי בודק כדור. בייטמון, טס קדימה, עם סטיבנס, וסטיבנס מניח את השתיים הקלות הללו. זה אחד הדקות הפתפה עוד. דיברת על האמינות של אמין סטיבנס לפני המשחק. נכון, פה את יוסיוס דווקא עם השלושה הזו. סטיבנס בינתיים עם 6 נקודות. מוביל את קריית אתא. בסך הכל קריית אתא לא מצליחה לכפות את הסגנון שלה. לא מצליחה כל כך לרוץ, גם בגלל ה... ריבאונדים בהתקפה של רוינה, גם בגלל פלדין. אבל אתה יודע, יש פה דרב ארוך מבחינתה של גליל עליון, והיא צריכה להיות כל הזמן עם היד על הדופק פה. חוזרים בפסק הזמן עם סילבריו. מול מיוסיוס, עובר אותו, מפיל אותו מהרגליים. שבר לו את שני הקרסוליים. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. אם זה השעון שלך, זאת הוודקה שלך. Legend of Kremlin. Create your own legend.
לחדש מוצרים שיש רק בשופרסל. המותג הפרטי, יותר מוצרים באיכות מעולה ובפחות כסף. הגיע הזמן לחילוף? נבחרת הכוכבים של כל מוביל טריידים מחכה לכם. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. סיבריו, אחד מקלעי האנשים הטובים בליגה, אחד מהקלעים הטובים בליגה באופן כללי, מקום חמישי שהוא לא עולה בחמישייה. היה מצוין לפני שהוא נסע את הנסיעה הארוכה הזאת. אגב, למשק האחרון הוא חזר 24 שעות לפני כן, והוא עוד לא היה חלק מהאירוע באמת. מקווים בגליל לראות אותו היום כמובן טוב יותר. יניב אמירם על המגרש. אצל קריית אתא, הנה שרף, לוקח את אלפונסו אנדרסון, הולך צעד אחד לאחור, הולך שמאלה, מגיע לסל, אנד וואן! המשכיות, בליגות שהוא רוצה לשחק בהם, ככה זה נראה. עם כל פה הטעות של... אני חושב שאפשר לתת לזה סל. הוא כבר כן, היה עם התנועה... כל הוא אומר הטעות של המגן, שהוא כנראה אולי לא כל כך מכיר את בן שרף, היה חייב ללכת חצי, עוד חצי מטר אחורה, לסגור לו את השמאל. שרף העונה, 71% מקו העונשין. כדור הזה שלא טוב. אני לא הבנתי, עודד, כמה שחקנים אול מוציאה ל-NBA? לא בדקתי. לא, ניסיתי היום לעבור על כל מיני רשימות של השנים האחרונות, אתה יודע, לא... נכון שזו קבוצה שקודם כל שמשחקת. יורו-קאפ, לבל די גבוה, היא תמיד גם עוברת שלב, היא אלופת גרמניה, זה בהחלט קפיצת מדרגה גדולה. עכשיו פלא כמעט חוטף את זה, או חוטף את זה משרף, כן? מה השופטים אומרים? אבא, קח צ'אלנג', אבא! אבא! אני חושב שפלא ושרף שיחקו ביחד בנתניה. הספיקו לשחק קצת נכון, בליגה נכון. הלאומית. זה מכירים. הכדור יהיה של גדליון. תכף נראה, יש פה צ'אלנג'. בן לא מבקש. תשמע, פעם משחק קודם ששידרנו את שתי הקבוצות, לאותן אמסלם הלך לברק פלג, התחנן שיקח צ'אלנג' על אאוט, והוא צדק. אז בוא נראה. תראה, אם בן שרף הולך להציל את הכדור, אז מן הסתם הכדור צריך... ברור שזה לא... אתה אומר, לפי ההחלטה ששרף נלחם, הוא יודע שהוא נגע אחרון. בדיוק. את הזווית הקודמת עוד פעם, את הזווית מלמעלה. אני מציע לו גם לא לנסות להציל את הכדור בסיטואציות האלה שם במגרש, כי אתה יודע, הוא יכול לצאת לכיוון... בבקשה. כדור גליל עליון, הגיע האחרונה של בן שרף. זה הצ'אלנג' של... ברק פלג מוצלח. זה משאיר לנו 56 שניות ועשירית לסיום הרבע הראשון. תוצאת סיום מבאר שבע. הרצליה מנצחת 73-67. זוהי תוצאה שטובה לגליל ולא טובה לקריית אתא. כן, באר שבע הייתה כל הזמן פחות או יותר בתמונת המשחק, אבל איפשהו... הרצליה ברחה לה לקראת הסוף. במחצית יהיה לנו סיכום של כן. גיל ברק ושי אוזמן על מה שהיה שם. אנחנו 40 שניות כאן לסיום הרבע. רוי אובר על אמירה, נותן את זה לאנדרסון לשלשה. בחוץ פלג מגיע מרחוק. יש שם הפעולה של אדם. יפה מאוד. רגע לשלוש משמונה העונה מקו העונשי, 4-9, אחרי הזריקה הזו. תראי את הזריקה הזו השנייה, רואינה כמעט לוקח את כדור חוזר בהתקפה. אמירה לשרף, יש פה 8 שניות בין השעונים. שרף, יש עליו עבירה. ידיד המחלקה א' מתקן אותי שקיליאן הייז היה באול,
גם דניאל טייס, דניאל טייס אני חושב שגם היה בפאמפל בדרך בשנתיים גדולות ליד ניקולו מלי. ל-NBA יצא אחרי בן. כן. אבל אין ספק, תשמע, אולם זה יוצא עם מסורת, עם... בית מול. מה נגיד על אלופת גרמניה לפני שנה? תומר פורט בנפילה עם הנקודות הראשונות שלו. מעלה את קריית אתא ליתרון 4. לסילבריו יש עוד זמן, אין עבירות לתת כמובן. סילבריו 4 שניות, 3 שניות, סילבריו ביד ימין. ורואינה, על עוד כדור חוזר בהתקפה. רק שהוא יצא ממנו ללא נקודות. וגליל עליון, בביגו 4, ברבע 1, 23. תלו, אז בוא נקווה ונראה אולי אובר אחר ברבע הזה. פותחים את הרבע השני, נונה פופינגר, אנחנו איתך. אז מחמיא ברק פלג לשחקנים שלו על הרבע הראשון, אומר, היינו טובים, מדבר אל רואינה, אומר לו, קח את הכדור, תעשה סל, אנחנו חייבים להיות יותר אגרסיביים בצבע. גם פלדין מתדרך, מדבר לשחקנים, אומר להם, אנחנו חייבים לשחק קצת יותר לאט, לא למהר בהתקפה, משחק קבוצתי, מבקש פלדין לא להכריע. תודה, נועה, ראינו התקפה ראשונה עם כדור יפה של בן שרף ליריב אמירם. גליל מגיע לסוף שעון ופלדין אין לו ברירה, איזה ריבאונד של סילבריו. אין דרך שעונה כזאת? לא, סילבריו, צדקת. נכון, לא פספסתי. בייטמון, אגב, כאלה שעדיין נהדרים, בייטמון ללא נקודות. אמירם נחסם על ידי רואינה. גליל יכולה לצאת קדימה, זה מה שהיא עושה. עם הובר. נעביר את זה לצד השני, מיוסיוס. וכליל עליון, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנתון הזה. מיוסיוס חוטף את זה. כן. לגליל עליון יש יותר כדורים חוזרים בהתקפה מריבונד הגנה. כן. אבל בהפרש, 8-5. כן. ירידה יפה להגנה של מיוסיוס. גם הספסל מודה לו על המעבר. ובייטמון נותן את זה לסרף, עלה טוב מהספסל סרף, 3 נקודות, 3 ריבאונדים, כבר 2 אסיסטים. הקרוס עוברה לסילבריו, 2 קופצים עליו, מחפש שחקן פנוי, יוצא לבייטמון מול אנדרסון, מעביר מאחורי הגב, מוותר על הזריקה, זה מגיע לסרף בסוף שעון ל-3, קצר. הובר מרים את הראש, רואה שאין לו מסירה קדימה, יש לו את פלדין איתו מצד שמאל, אבל הוא אומר, אני אקח את זה לסל, והנה מגיע רוי הובר למשחק. בבקשה. קודם כל הסיטואציה, הובר התחיל פה את ההתקפה, כאשר הקבוצה לקחה ריבאונד, השתלט על הכדור, קיבל שומר אולי פחות טוב מאשר היה לו מקודם, ו... וזה מספיק לו. בדיוק. אמין סטיבנס חוזר, אצל קריית אתא, מיוסיוס יורד לספסל, גם אמירם ורז אדם, שוב על הפרקט. שרון אברהמי מנסה לגרור את גליל עליון, אתה יודע, לקצב שלו, אבל זה לא כל כך רע לגליל עליון מבחינת הליצור, נגיד ליצור שלשות במעבר לפלדין, או נגיד של לוטן אמסלם וקריירה יסיימו מתפרצות. וכמובן רוי הובר, היכולת שלו לנהל, הנה. הנה סילבריו, בבקשה. על פורט, סילבריו הולך לסל, סילבריו סוחט את העבירה מפורט. זה היה בדיוק מה שקרה בסיבוב הקודם בין הקבוצות. גליל עליון פרצה ברבע השני, היא רצה. היא קלה מעל 30 נקודות באותו רבע, והאיש הזה היה המפתח שלה באותו משחק. בואו נראה אם הוא ממחזר את זה. סילבריו עם 4 נקודות עד כה, 2 מ-2 מהקו, גליל הגיע הרבה לקו, 11 מ-12, קריית אתא 1 מ-1. סילבריו, הנקודה החמישית, נראה הרבה יותר מחובר למשחק עם מה שראינו אותו בדרייבין נגד אפולה. הכדור השני של סילבריו מקפץ לו פנימה, וגליל עליון עם מריצת 7-0, עולה ל-26-25. סטיבנס עם בייטמון. רוצה לקחת את אובר לסל עם הלוח. גם בייטמון עם הנקודות הראשונות שלו. עכשיו סילבריו מול שרף. קררה. עושה לסילבריו. עושים שם את אנדרסון וסטיבן, זה לא מגיע, סילבריו הולך לקררה,
קררה מגיע לתוך הסל, מחתיא, ריבונד התקפה נוסף, פלדין. שלוש עשרה שניות על שון הזריקות, כדור מתחת לסל אצל הובר. קיאטאטה עומדת באזורית, הולך לפלדין, קררה בטפר, נותן לאנדרסון. יופי של התקפה נגד אזורית. באזורים הללו את הכדור. אולטרה חכם. גבוה, מוסר מלמעלה. אדם, איפה ההגנה? נעלבה. אדם עם שש נקודות, אלו הראשונות שלו ברבע השני. מה לעשות, פלדין לא מסוגל כבר לכופף ברכיים, הוא חייב עזרה. מובילים אותו שמאלה, נותן לקררה, חוזר לפלדין. עם ההחלקה הזו פנימה, אבל הזריקה לא נכנסת. כמעט חוטף את זה חזרה. עכשיו שרף ייקח את זה לסל, נעצר על ידי פלדין ללא עבירה. אדם. קבל את קררה בחילוף, פרויט. ייקח את השלושה על סילבריו, וייקלה. שלושה ראשונה, נקודות ראשונות להקיע פרויט. שוב קריית אתא חוזרת ליתרון קטן של ארבע. הובר. הובר, שוב, אותו דבר, יד סוף, נפתח. סטיבנס היה צריך ללכת טיפה אחורה. אדם, זה קצת מעבר אפילו לבעיות ההגנה של הליגה שלנו. ואני מניח שהמאמנים מבינים את זה. עכשיו, הובר. עשה הסבר הגנתי למי שצריך להסביר לו איך זה צריך להיראות. 34-30, זאת קריאטאטה בסק זמן. היכנסו למתחם ישראל. רז אדם עם דקות ראשונות טובות במשחק הזה, הוא כבר על שמונה נקודות, אלי, מאוד מאוד משמעותי השנה בקריית-אתא. רז אדם מצוין, 11 נקודות למשחק, אין הרבה ישראלים, אתה יודע, בכל השנים האחרונות שדאבל פיגרס בנקודות, אבל קודם כל מגיע קרדיט גדול לשרון אברהמי. הוא לקח מישהו שהיה, אתה יודע, אפילו לא... מישהו שלא היה בדיוק... לא ידע בדיוק את העמדה שלו, נתן לו את המפתחות, נתן לו לשחק רכז, למרות, אתה יודע, הוא לא שחקן פיק אנד רול הכי טוב שאתה רוצה, אתה יודע, הוא לא, אתה יודע, יוצא מפיק אנד רול ויכול להם כליה, אבל מריץ את הקבוצה יפה, רץ את המגרש, חודר מצוין לסל, שחק עם המון חוצפה חיובית, וזה גם הביא אותו לנבחר. חוץ שבנבחרת הוא שיחק 35 שניות. חדשות מתפרצות אתה רוצה? תמיד. הסוכנות למניעת סימום בספורט הודיע רשמית על הפסקת ההשעיה של מנפורד. זה בעצם היה השלב הבא, אחרי איגוד הכדורסל. עכשיו הסוכנות למניעת סימום בספורט מודיעה את זה, וזה אומר שהוא יוכל לקחת חלק במשחק נגד בשיקטש ביום רביעי הקרוב. ואני יכול לשאול אותך עוד שאלה? שאלה מה שאתה רוצה. איפה אדון בוקר פה? זה לא באותה משוואה? בוקר לא בארץ. אוקיי. אולי זו לא עבירה. אולי זו לא עבירה. אולי זו לא עבירה ראשונה של בוקר. זה ברור. אולי אין אינטרס לאלת. מסכים איתך. אבל הכל זה ספקולציות. אנחנו לא יודעים כלום מכלום. בטח לא על הדבר הזה. הדבר היחיד שאנחנו יודעים הוא לא בארץ. בוקר. אני אבל מצטרף. ראיתי את התגובה של פרנקו לקראת המשחק. אני לא בטוח. שיכול לשחק? שזה יהיה דבר טוב להפועל תל אביב, שישר אתה נותן למנפורד את ה-25-30 דקות שלו. מנפורד צריך, לא יודע כמה הוא יתאמן עם הקבוצה, איזה כושר משחק הוא. צריך לזכור, עודד, זה לא עוד משחק, זה דור די. המשחק. טוב, זה ביום רביעי. אנחנו פה בגליל, בגליל נגד קריית אתא, באולם באפולה. סטיבנס בנפילה לאחור על רואינה, זריקה קשה. כדור חוזר אצל קררה. הובר, פלדין, אמסלם ורואינה. משלימים את החמישייה. עכשיו רואינה מנסה, כדור לא מגיע אליו. בייטמון נעצר על ידי הובר בעבר. איזה לחץ מפעילים על הובר. עבירה ראשונה של רוי הובר. וראשונה קבוצתית של גליל עליון אחרי חמש דקות לשנייה ברבע השני. פלטי. אדם.
פרויט. בייטמן. פרטין רץ על החסימות, מקבל את זה. סטיבנס. פרויט. עם אמסלם, אמסלם מרים את הידיים, יש שם עבירה. אמסלם, לטענת השופטים, מוריד את הידיים למטה. אומר למרסון, למה אתה שורק? מי שהיה מתחת עשה לא שם. נכון. אבל זה לא משנה שכן הייתה עבירה. הוריד את שתי הידיים למטה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה פיינל סייל, 1+1 מתנה. נאוטיקה, inspired by the sea. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהאצון. האצון, הבית של הבשרים. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מגדל! גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת. מגדל. כדור עכשיו אצל הגליל עליון עם פלדין, מחפש את השלשה, לא מוצא אותה, ריבון התקפה, אבל אצל אמסלם הוא חופר פנימה, פלטין מגיע מאחור וחוסם אותו, זה הולך לסילבריו בסוף, לא, פלטין ראשון, תמיד פלטין ראשון, סטיבנס, בא מתפרצת, עבירה של קררה. קודם כל הוא מגיע בתזמון, נכון? הוא חוטף הכי טוב בליגה, תראה פעמיים. לך לכדור, מריץ. שחקן ששנה שעברה עוד שידרת אותו בליגה השנייה, ועוד לא עלה עם ראשון, לא הפסידו לאשקלון שם, לא קצת חוסר מזל במהלך השנים האחרונות, פציעות, מחלות, כל מיני דברים שעברו עליו. אבל הוא שייך לליגת העל, ולא רק בשל היכולות ההגנתיות שלו. קריאת אתה ביתרון 6, 4-0-8 לסיום הרבע השני, סילבריו מחפש לשעה, מוצא. כן, הפעם פה, הפעם הייתה טעות של פלטין, עבר אנדר, בפיק אנד רול, וסילבריו ניצל את החצי שנייה הזאת. הנה אזורית של סטיבנס. ובתוך התפר, אמין סטיבנס. אתה רואה שקריאת אתה בא מוכנה לאזורית, סטיבנס נועל בצבע, מסתובב. הגיע ל-11 נקודות כבר סטיבנס, הקלה מוביל בשתי הקבוצות. פלטין, עושה פה עבירה. הוא טוען לעבירה של פלדין בחסימה בכלל, ואז הוא רץ שם לסילבריו. אני בסדר, אומר לכל מי שמנסה להרגיע אותו. אין טכניות עד עכשיו וזה יפה עודד, אבל אני לא מבטיח לך שזה ייגמר ככה. אני מבטיח לך שזה לא ייגמר. בדיוק. התגובות פה הן תגובות אגרסיביות של השחקנים. והשופטים עדיין נותנים לזה כרגע לזרום עד שיעלה גם להם. קררה. נותן את זה לסילבריו. רואינה חוסם חזק, סילבריו לראות שלשה. בחוץ, והנה עכשיו מגיע רואינה. אמרו לו לסיים, הוא מסיים. כדור חוזר שביעי בהתקפה למירון רואינה במשחק הזה. רואינה חסם ופשוט לא היה מי שיסגור אותו לריבון. הוא בא, מה בא מבחוץ? סטיבנס קצר, אמסלם ראשון לכדור החוזר. גליל במינוס 3, יכולה עכשיו אולי להשוות אפילו עם סילבריו, אבל הכדור בורח לו ופלטין חוטף אותו. מסירה לא טובה של פלטין, הישר לידיים של פלדין דווקא. פלדין מוכשל ברחבה. פלטין זה כל מה ש... פה העובדה שאתה יודע, היה חילוף בהגנה למעשה, כי היה חצימה טובה מאוד של רואינה. הוא הלך חזק מאוד לריבון בהתקפה. רואינה כבר עם 7 כדורים חוזרים בהתקפה? כן. 7? 7. וואו. והסטטיסטיקה, 11 כדורים חוזרים בהתקפה, מול 11 כדורים חוזרים בהגנה. אנחנו שם. פסק זמן, 2:57 לסיום המחצית הראשונה, גליל במינוס 3. ייכנסו למתחם ישראל. ג'יימס פלדין, עד כה עם 9 נקודות, עבור הגליל, הקלה המוביל יחד עם סילבריו. נועה פופניגר, אנחנו שוב איתך. ריבאונד, אומר שרון אברהמי, כולם על הריבאונד, זאת החולשה שלנו, ויש לנו יתרון עליהם. בגובה, אומר אברהמי, כמעט בכל הרכב, ללכת פנימה, כמה שיותר לא להתפשר על זריקות מבחוץ. תודה רבה, נועה.
שנתיים. גם האחוזים מספרים סיפור שכן צריך ללכת פנימה אצל קריית אתא, 14-22, וזה אחרי שהפולה שברה את שיא הליגה משתי נקודות העונה באחוזים, כמעט 80% קלעה בתוך הצבע מול גליל עליון. ביטמן יורד לנוח, אצל קריית אתא, בצרה פולה, פלדין, נגד החסימה של רואינה, פלדין נעצר שם, הכדור הזה בסוף מגיע לאמסלם, הוא מחטיא, עוד ריבון התקפה, שתי נקודות וגם עבר. ופליקפלק לאחור עם צוקר. המשחקים האולימפיים בפתח. עדיין אפשר לעשות קריטריונים. אמסלם לא משתמש טוב בלוח, אבל לפחות הוא יודע איפה הכדור ייפול. עולה לחמש נקודות. ושאלתי את האבא, למה אתה לא מחייך שהילד עושה פעולה טובה? כן. מה אמרת? מה אמרת? הוא אמר, אני בלחץ בפעולה הבאה שלו. אז לוטן אמר, לוטן התראיין השבוע בפרשטוק, אצל ברטימור, אז הוא אמר שהוא יודע שכל הזמן המצלמה עליו, ולכן הוא שומר על פוקר פייס, כדי שלא משנה מה יקרה, הוא לא יבינו מה הוא מרגיש. אגב, שמעון מחר, יחד איתי, בגמר גביע המדינה של הליגה הלאומית, על פי האיגוד... נתניה נגד? נגד שומרון. על פי האיגוד, כל הכרטיסים נמכרו למשחק בחדרה. מעניין מאוד, אני אשמח, זה יהיה נחמד מאוד. נכון. 2-3 יפה מהפינה של קריית אתא, שמחזירה לעצמה את היתרון ל-4, גליל כל הזמן מתקרבת, ואז קריית אתא מצליחה לפתוח פארק קטן. אובר. פיצה מצרף, זה חוזר אליו, יש עוד 6 שניות להתקפה הזו. אובר עם החדירה שמאלה, עוצר חצי מרחק, זה לא ייכנס. ריבאונד אצל סטיבנס, מריץ קדימה יחד עם יוסיוס ושרף. יוסיוס נותן את זה לפרויט. מחפשים ללכת פנימה כי זה מה שהמאמן ביקש. קררה עובד מול סטיבנס, עוצר אותו יפה. יוסיוס עכשיו, חזק מדי, ריבאונד נוסף אצל מרון רואינה, התשיעי שלו. אובר. אובר, עם השתיים. רואינה חוסם ומתגלגל יפה, הסיומת שלו לא מספיק טובה, אבל הוא יוצר הרבה תשומת לב סביבו. קודם כל החסימה שלו, לא מעט הרבה, לא מעט עבירות תוקף שנשארות לו בחסימה, כי אתה יודע, הוא מהיחידים שבאים וחוסמים. וחוסמים. אדם. הנה העבירה הזו של רואינה. זו עבירה... שנייה? ראשונה? ראשונה זה יפה. חדשות מצוינות לגליל שהוא עם עבירה אחת בכזה משחק שהוא מאוד מאוד אקטיבי. הבעיה שלו תמיד ברבע השלישי הוא תמיד מגיע לשלוש או ארבע. קררה יורד, אנדרסון מחליף אותו. גם אלוטן אמסלם יורד לספסל, יחל פלג. על המגרש. אדם. אדם מנסה לקחת את אנדרסון, צעד אחד, לזריקה מחצי מרחק היא קצרה. בצד של קריית אתא גם לוקחים ריבאונד התקפה, יוסיוס. נותן את זה לאדם, מקפיץ את אנדרסון, מוריד את זה לפרויט עם אדם. סילברנו אין לו שום נוכחות הגנתית, אתה ראית את זה גם בריבאונד, יש משחקים שלמים שהוא יורד כמו המשחק הקודם, 21 דקות בלי ריבאונד, וגם עכשיו, אתה יודע, הוא קצת נעלם שם מהרדאר בנוכחות ההגנתית. הנה, רק דיברנו. עבירה שנייה של רואינה עכשיו בהתקפה, רז אדם. זה מסוג העבירות שצריכות להיכחד, שחקן הולך, בא שחקן נעמד לו על ההסתכל. אבל פה, תראה, פה ברור שרואינה הוסיף את האלמנט. לא רואינה, אדם. אה? אדם. לא, אני אומר רואינה, אבל גם... אה, עם ה... קדימה. 45 קריית אתא, 41 גליל עליון. שרף. מחפש את פורת. מוציא החוצה. אדם, לשלושה. קצרה מדי. כדור חוזר של מי? של קריית אתא. מקבלת גם 14 שניות חדשות. רואינה יורד כדי שלא יבצע בטעות את העבירה השלישית שלו. לוטן אמסלם עולה על חשבון. גם פלדין
להשליך את פלג, אולי כבר למחשבה נכנס על ההתקפה הבאה. שרון אברהם, היא רוצה פסק מן לתכנן את המהלך האחרון של הרבע הזה מבחינתו. 14 שניות ראשון הזריקות, 9 שניות בין השעונים. בוא נשמע את אברהם. לתכנן שרון אברהם את המהלך האחרון, איזשהו פיתיון עם תומר פורט שלא אמור להוביל לשום דבר, ואז בעצם נכנסים לתרגיל או לאיזושהי תנועה, לשייק הזה. תכף נבין מה זה אומר בפועל. לא היית מכניס את בייטמן עכשיו? למרות שהוא לא ב... הוא ירד קצת, עצבנו לי. אני תכף נראה מה זה אומר. הנה שרף. 8 שניות נטו להתקפה הזו. מובילים את שרף ימינה ליד החלשה, שרף מוריד את זה ליד אס. סיביריו. הגנה של גליל נעלמה. כדור אחרון אבל יהיה אצלה. עוד 4 שניות. הובר מחצי מרחק, זה בחוץ, והריבאונד אצל שרף. וככה מסתיימת לה המחצית הראשונה. קריית אתא עם הרבה. נכון, זה כמו שסיביריו לא קופץ ולא סוגר בהגנה, ואתה... גם ככה יש פה כל כך הרבה שחקנים, הרי אני שידרתי פה לפני שבועיים את המשחק שלהם עם אילת, ואתה יודע, התפלאתי, אילת הרי באו בלי רכז. אתה אומר לעצמך, אתה צריך להתנפל עליהם, ללחוץ עליהם, אבל מצד שני אתה אומר, מי בדיוק ילחץ פה? הרי הם באו למשחק הזה עם שני זרים, ופלטין בגיל 35 לא בדיוק יכול ללחוץ 40 דקות. עבירה בגב של רז אדם, על אמסלם במאבק על הכדור החוזר. תרגיל טוב ש... כן, יצא עם תרגיל יפה, אבל מההפסקה בין הרבעים, רק שהכדור של פלדינו נכנס. הוא עדיין ללא שלשה. כל גליל, 2-9 מחוץ הקשת, וגליל היא קבוצה טובה של שלשות. מקום שני בליגה. היו משחקים השנה כבר עם 18 שלשות. הכדור הזה של פלדין לא מצליח להיכנס פנימה לרוינה, אז הוא ייקח את החדירה פנימה, כמו שהתחיל את המשחק. ששידרנו, אתה ואני כאן במשחק, אתה באולם הזה, פלדין היה עם 6 שלשות. וגם משחק קודם פה נגד אלעד הוא קלה 5 שלשות. אוי. לוחצים אותו הרבה יותר חזק, אז הוא מנסה לחדור וללכת פנימה ו... די מצליח, מנסה וגם מצליח. אדם. רוינה איתו, סוף שעון, רוינה מרים ידיים, אבל לא מצליח לעצור את רז אדם. יפה מאוד. אותן אמסלם הקשה מאוד על סטיבנס בחילוף. רז אדם אמר, אני אקח את רוינה כמה שהוא חזק. פלדין. עושה לקחת תנופה אולי מול סטיבנס. רוינה, מקו העונשין, עם הלוח בחוץ, ריבאונד התקפה אצל קררה עכשיו. הנה מגיע רוינה, מסתובב, מסיים יפה ביד שמאל. ירון רוינה, 10 נקודות ו9 כדורים חוזרים, ומרחק ריבאונד אחד מדאבל דאבל. אחד המשחקים האפקטיביים שראינו ממנו העונה. בייטמון. סטיבנס מגיע לחסימה פעם נוספת, בייטמון הולך נגד כיוון החסימה, זה יוצא לסטיבנס, הוא לא איום מהטווחים הללו. פלטים, סוף שעון, שלושה פנויה, הוא יקלע. יפה. שלושה שנייה של גיא פלטים, עולה ל8 נקודות. טוב שזו חלקה. כן, הסטטיסטיקה הרשמית, כרגע זו שלושה. אובר. לאמסלם, עם קררה. קריירה, בשוויץ היא הקריירה שלו במשחק האחרון עם 26 נקודות, המשחק הזה הוא על 0. פלדין, לא קולע שלושה, נסה להגיע לכדור החוזר, ויהיה בסוף של קריית אתא. קריירה לא אוהב את האולם הזה, אני מזכיר לך שבמשחק ששידרנו פה עוד... נפצע, בראש, מה לא? מה זה נפצע? לא זעזוע מוח. רגע, מה קורה כאן? אז קודם כל יש פה מאבק על הריבאונד. נכנס בו, הוא לקח את הכבר... אפשר היה לשאול אולי עבירה לפלטים. סלם, ממלא תפקיד נער מגבות, נער הניגובים. אוקיי, אז כאן, הנה אדם ופלדין ופלטין, ופלדין דוחף קצת, ונגמר
ולא שום דבר כרגע. קיאת אתה ביתרון 7 פלטין, נותן את זה לאדם. אדם, לקח את אמסלם לסל, מחתי, הודנה עם הכדור החוזר העשירי שלו, דאבל דאבל, לאירוי. פלדינג, רוינה, כדור טוב לקררה, עם הפלוטר, הנה קררה. שתי נקודות יפות שם מתחת לסל של פרויט. שוב קריית אתא ביתרון 7. פלדין תולש את זה ימינה, פלדין מגיע לסל. גם ההגנה של קריית אתא, נכון, לא משמעי, לא ראינו טובות יותר ממנה. כן, סטיבנס מתקשה, הוא עושה את החילופים, קשה לכופף ברכיים ולהתמודד מול השחקנים שחודרים עכשיו. גליל באזורית, ביתמון לשלושה, לא במשחק. ביתמון, סלם על הריבאונד, נותן אותו להובר. 6:30 לסיום הרבע השלישי. הובר לרואינה, כדור לוקחים לאותו מהידיים ללא עבירה. פלטין במעבר, הובר נזהר, ופרויט, עכשיו יש עבירה בלתי ספורטיבית של פלדין. אין צ'אלנג', זה רק אם השופטים מחליטים שלא הייתה פה בלתי ספורטיבית, אפשר ללכת לבדוק את זה, כי גליל כבר מיצה את הצ'אלנג' שלה ברבע הראשון. נכון. בוא נראה. יש בלתי ספורטיבית, זה... פסק זמן, 6:19 לסיום רבע מספר 3, כשנחזור יהיו שתי זריקות וכדור עבור קיאטה. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית. ג'יימס פלדין, אומנם לא קולע שלשות במשחק הזה, אבל כן מצליח להגיע לסל בכל הזדמנות כמעט שהוא רוצה. עדיין הקבוצה שלו בפיגור, וגם הוא עשה עבירה בלתי ספורטיבית במהלך האחרון. אנחנו מתנסים שבעקבות תקלת אינטרנט כרגע באולם, אין לנו סטטיסטיקה, אבל התוצאה היא נכונה, וזו כבר צעד ראשון בדרך למטרה. את הכדור הראשון. הכדור השני שלו מקפץ לו פנים. קיאטאטה עולה ל-55-49 והכדור כמובן יישאר אצלה בעקבות העבירה הבלתי ספורטיבית של פלדין. ביתמון, פלטין, שלושה שלישית, גם היא נכנסת. היי פלטין, אחד ממשחקי ההתקפה הכי טובים שלו העונה. קריית אתא ביתרון צי של 9. המחצית השנייה היא בעייתית עבור גליל עליון לאורך כל העונה הזו. נכון. גם חוזרת לא טוב מרבע מההפסקה. פלדין, הובר, שלושה חשובה מבחינת גליל. צריך לעצור פה את הסחר. הוריד 3-2 של... עכשיו סטיבן תירה שם בתוך היער, היער העונה לשם לרון רואינה. קחת מעבר בצד השני, פלטין כמובן חוטף, נותן גם את המסירה לסטיבן, וסטיבן זה סיים עם הלאה, ויש גם עבירה, וזה מתחיל ונגמר, וגם באמצע גיא פלטין. עושה מן הכלל גיא פלטין, פשוט הוא מתנפל, מתנפל על השחקן שמולו, לא מפחד מאף כדור אבוד, המון דיפלקשנים, נופל על הרצפה. יש לו קומבינציה ומהירות תגובה למסירה שלא לא ראינו הרבה שחקנים כמוהו בכדורסל הישראלי הגנתי. נכון? זה, אתה יודע, אתה יותר טוב ממני בהיסטוריה. אתה מנסה למצוא משהו טייפקאסט לפלטים.
לא, זה לא אמינאווי, אמינאווי היה פחות אתלט, אבל אתה יודע, כדורסל הישראלי לא מצטיין בשחקני הגנה גדולים. אבל פה בא שחקן עם טיקר וצריך לזכור, צריך גם את המאמן שיאמין בו. ודיברנו על זה השנה עודד לא מעט, זו שנה לא פשוטה, אבל זו שנה שנותנת צ'אנס בלתי חוזר לשחקנים ישראלים. ויש פה שחקנים שאתה יודע, לקחו את הסיטואציה בשתי ידיים, גם אנחנו רואים את זה בקבוצה בלבן וגם בפלטים. קררה על פרוויט, עבירה תוקף של רוינה. כן, רוינה פשוט גם תן פה קרדיט לפלטין. פלטין נלחם איתו פה לעמדה. תסתכל, גיא פלטין נלחם איתו פה לעמדה ופה הוא סוגר שניים. לדעתי זה לא עבירה. אבל זה לא עבירה, אני לא מסכים איתך. זה שהוא סוגר לריבאונד התקפי, זה לא עבירה שזאת עבירה. אם הוא היה שחקן ההגנה, אף אחד לא שורק לו את זה פעם. 5 דקות. לסיום רבע מספר 3. קריית אתא ביתרון 9. אדם לבייטמון, פנימה לסטיבנס, יש לו את אמסלם מולו. סטיבנס עם הפנים לסל, מסתובב, עושה 2 יפות. שוב, לא אמסלם ולא קררה לא מסוגלים לעצור את סטיבנס באחד על אחד. קריית אתא כבר ביתרון דו ספרתי. פלדין מול פרויט, דוחף את דרכו לסל, הוציא את העבירה, ילך לקו. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. 86, עירה הולנדית חזקה. אמרוק, הפיקאפ העוצמתי של פולקסווגן, מ-325,500 שקלים. דלתות פנימה עוצבות, רק רב דריה, עכשיו בסניפים ובאתר. מקלטים מה להזמין למחצית? המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה טנביס. פדין מדייק. מוריד את זה ל-9. אדם. לבייטמון. הוא לא היה מספיק ערני כדי לתפוס את הכדור, תנועה טובה שלו. בהגנה הזאת שגלילות שומרת האמצע, בעייתי, כי אתה עם 3 שחקנים למעלה וחיתוך טוב לאמצע יכול להיגמר בקרס סל. אני... פלדין מול בייטמון, עבירת תוקף של פלדין. וואה, סטיבנס מחליק שם על הזיעה של בייטמון. גלילון מנסה, יש לה עכשיו שבוע, יהיה לה שבועיים חופש. נצטרך להנחית פה עוד שחקן. היא לא יכולה, אתה יודע, הנפילות האלה, צריכה שכל השביעה הראשונה תהיה טובה. קצת יותר מ-4 דקות לסיום. רבע מספר 3, ואתה ביתרון 9. בייטמון, ככה נראה, בייטמון מגיע לסל. ניצוצות מבייטמון, וקריית אתא חוזרת ליתרון דו ספרתי 65-54. פסק זמן, ברק פלג וגליל עליון. היכנסו למתחם. דיברנו הרבה על היכולות ההגנתיות שלו. אבל הסיפור אצל גיא פלטין הערב זה שהוא עם 3 מ-3 מחוץ לקשת, מוביל פה את קריית אתא בדרך ל-11 נקודות, ואם הוא באמת מצליח לחבר את משחק ההגנה למה שאנחנו רואים כאן, אז זה מקפיץ אותו מדרגה גם בקבוצה הבאה. כן, לפעמים אתה יודע, השחקנים האלה תלויים בזריקה הראשונה, הוא הכניס את קלת הזריקה הראשונה, נתן לו המון ביטחון להמשך. כי כל העונה אנחנו מדברים על היכולות ההגנתיות שלו, ראינו מה הוא עשה לפועל ירושלים פה בקריית אתא. נועה פבלינגר, אנחנו איתך אחרי פסק הזמן של גליל עליון.
יש משחק, אומר ברק פלג לשחקנים שלו, זה הכל הגנת אחד על אחד, אנחנו רכים מדי, כל התקפה זה סל, אנחנו חייבים להיות יותר אגרסיביים בצבע, אומר ברק פלג, שתרחו שחקנים לקו, בלי סלים קלים, מבקש פלג לעצור את ההתקפות המהירות של קריית אתא. קררה מראה אגרסיבית התקפית בצבע, עכשיו גליל ניסתה לחטוף, ואז עדה נשאר פנוי לשלשה, למזלה של גליל הוא מחטיא, הגיעה האחרונה ביד לבן, כדור יישאר אצל קריית אתא. זה הרכב הנמוך עכשיו של גליל עליון עם קררה בעצם ואמסלם באמצעות הגבוהים שרוינה על הספסל עם שלוש עבירות. אדם מגיע לסל, מחטיא את זה, הובר חפש למי למשור, רואה את פלדין, אמסלם מצטרף כטריילר ואמסלם שתיים עבירות מתחת לידיים המושטות של פרויט ופלטין, וגליל מורידה לשבע, יש פסק זמן מהיר חזרה של קריית אתא ושרון אברהם. הוא קצת קל להם, לא? קצת. קצת. תראה, אנחנו לא יודעים איפה האנשים שגרים בגליל העליון. חלקם נשארו בבית, הם לא יוצאים עכשיו בלילות. חלקם מפונים. אתה תלוי איפה אתה גר, כמה אתה רחוק מהגבול, כמה אתה קרוב לגבול. נכון שהכדורסל הוא מאוד מאוד קטן בתוך כל האירוע הגדול הזה. אבל מבחינת... צריך לבוא מטבריה, צריך לבוא מ... כן. בסוף אפולה, לכאן או לכאן, זו נסיעה. זה הסיפור שאתה יודע, גם השחקנים, יש להם תנאים טובים בהם את השחר, ואז אתה מזיז אותם למקום אחר, נגיד. אני חשבתי שמנובמבר כולם היו צריכים להתגייס, שגליל לא תהיה בחדרה, לשחק באולם בחדרה. אבל לא באיזשהו מקום, אני חושב שהיה צריך יותר, כל הספורט, כל... צריכים יותר להתגייס, ומביאים את הדוגמה של קריית שמונה, אתה יודע, של בכדורגל. זה לא דומה, כי פה אתה צריך מוזרים, אין מה לעשות. נורמן לינגר, עכשיו היית אצל שרון אברהם, מה שמעת ממנו? אז קודם כל לא היה כל כך קשה לשמוע את שרון אברהמי, הוא צורח על השחקנים שלו, כבר חגגתם, אז בוא נירגע. משחק מהיר מבקש מהשחקנים שלו אגרסיביות, לשחק פנימה, מדבר לבייטמון ואומר לו אל תכריח בהתקפה. תודה רבה נועה, העבירה של קררה זה שווה שתי זריקות, שרון אברהמי מזכיר את זה למזכירות ולשופטים. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. The original week beer. For almost a thousand years. מה השתפן? מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. סאונד של מנצחים. Rolls Quiet Comfort Ultra. הדור החדש של אוזניות ביטול המאשים. פטישון? לך על הנטר. הנטר. אל תלייר. הצעה נשארת בעינה 65-58 אחרי ההחטאות הללו של סטיבנס. נראית אותם בקבוצות העונשין הגרועות בליגה, ראית את זה בקרוב במשחק הקודם. כדור יישאר אצל גליל עליון עם 5 שניות עשר מזריקות. סילבריו בשחקן פנוי, הובר בורח שם, הובר מחצי מרחק, זו זריקה טובה שלו, ריבאונד התקפה נוסף, סילבריו מוותר, מוציא את זה לפלדין, זה חייב להיכנס בסוף, מה קורה לא נכנס, זריקות שהוא קולע בעיניים עצומות, בייטמן בצד השני ביד שמאל, אנד וואן. על זה מדבר שרון אברהם עם הדקה הראשונה. את האפשרות כל לו. הזמן לרוץ, כל הזמן לרוץ, אתה רואה, באיזשהו שלב הירידה להגנה פחות טובה, פחות מהירה. פוס אנדרסון עולה עכשיו, בצד של גליל עליון, יוסיוס, אצל קריית אתא.
בייטמון משלים מהלך של 3 ומעלה את קריית אתא שוב ליתרון דו ספרתי 68 מול 58 סילבריו אנדרסון חוזר לסילבריו אנדרסון תקפת פורט ועבירה שלישית קבוצתית בסך הכל של קריית אתא נירון רואינה חוזר קצת פחות משתי דקות ברבע השלישי על חשבונו של קררה סילבריו סלם מבקש את זה על בייטמון, הוא קצת רחוק מהסל אתה הולך שם לפינה, אתה יודע, אתה הולך לאיבוד כדור יפה של אמסלם, לצד השני ואנדרסון מנצל את זה לשם שוב גליל מורידה לשבע מחזיקה בשיניים ובציפורניים במשחק הזה שרף, לפורק שרף על רואינה ושרף עם השתיים היפות רואינה נזהר, יש לו 3 עבירות תגיד לי, הקרוז זה לא הקרוז של גלבוע? לא, לא, לא. לא דומה לו. אל תגיד את זה אפילו לא בצחוק. אני יודע, אפילו לא בצחוק, לא. אתה חשוף לצביעה. כן, חשבתי שיקחו את גדי חפר. כי הוא כבר פה. שהוא כבר פה. הוא במחתי 3, בייטמון על הכדור החוזר. טס קדימה בייטמון. יש לו את פרויט מהפינה. בחוץ, ריבאונד התקפה אצל ניוסיוס. ואנדרסון. נפצע שם במהלך הזה, אומר אני בסדר השופטים עוצרים הכדור יישאר אצל קריית אתא יעל פלג חוזר במקומו של אובר שרף בסגסוב לזריקה, שתי רגליים זה רק נראה כאן כן, לא שחק היום הרבה בן שרף אבל בדקות שהוא נמצא הוא טוב מאוד דקה האחרונה ברבע השלישי, שוב שרף, בא אחד אל אחד, הפעם מול אנדרסון שרף שומר על הרגליים ועושה פה עוד 2 נקודות ביד שמאל, ביד אחת זריקה קשה של שרף מגיע לנקודה שהוא רוצה להיות שם, לתוך הצבע, דוחף את השחקן פנימה בוא נמסור. לחץ על סילבריו, הוא יוצא מזה, מוריד לרואינה שמחטיא הפעם, סילבריו! סל ועבירה, ריבאונד ההתקפה מחזיק את גליל עליון בחיים. דווקא האספקט הזה של נקודות מהזדמנות שנייה זה אספקט הכי חלש של... אספקט טוב של קריית אתא. כן. שרף ראייה רוצה גם לקבל עבירה, אבל המהלך הזה... מה, בן אדם ביובט. לא מפחד ללכת נגד שחקנים שהרבה יותר גדולים ממנו, רחבים ממנו. עוד לא בן 18, רק באפריל יחגוג. עוד קצת יותר מחודש. סילבריו, זריקה לא טובה מהקו. 4 שניות בין השעונים, קריית אתא על 72, גליל עליון עם 63 אמסלם הוא זה שמקבל את שרף עכשיו ניסה להוביל אותו ימינה, אנדרסון לא מצליח לעצור את שרף זה הולך לבייטמון 5 שניות ראשון הזריקות, שרף, ייקח את זה לסל, שרף עם הלוח מחתי, ריבאונד, לא, פעם אחת, פעם שנייה, בסוף זה סילבריו מחצי מגרש מאוד קרוב לא יודע אם זה היה בזמן, בכל מקרה זה לא נכנס, ומי זה? זה אמסלם. בארבע דקות האחרונות פה שחקנים של גליל עליון מקבלים פיצוצים. בוא נראה אם זה קרסול או... כן, הוא מחזיק את קרסול שמאל או את רגל שמאל, אבל הוא בסדר. יורד בכוחות עצמו, הישר להדל. באופן עצמוני. 72-63, קריית אתא, עוד 10 דקות שכדורסל נותרו בו בעפולה. ייכנסו למתחם. אמרת אלי, אבל בדקות שהוא משחק מאוד מאוד יעיל דומיננטי מאוד, כן הוא לא מצליחים להוציא את הכדור מהיד שליטה נהדרת בכדור מצליח לדחוף את השומרים שלו לפנימה רב אחרון מתחיל עכשיו איך הוא משחק בקיץ, נפרד הנוער או עתודה? בוא נדבר בקיץ נועה פובלינגר, אנחנו איתך על מה שקורה בגליל עליון
ריבאונד, אומר ברק פלג לשחקנים שלו, זה המפתח לרבע הזה, מדבר על המעברים של קריית אתא, אומר זה הכל מהתקפות לא נכונות שלנו, בוא נשחק נכון בהתקפה. לוטן אמסלם קיבל מכה בברך רגע אחרי סיום הרבע, מקבל טיפול קצר, הוא יכול להמשיך. תודה רבה נועה, ראינו בינתיים הגנה טובה של גליל, והנה עוד ריבאונד התקפה של מירון רואינה, הוציא החוצה, אנדרסון צעד אחד ימינה לשלשה פנויה, וזה רק משחק. היינו מאוד רוצים להגיד לכם כמה ריבאונדים בהתקפה יש לאירועים, אבל אנחנו כרגע לא יכולים. אבל אנחנו על זה. התוצאה אגב היא 72-66, או? כן, כן, כן. אולי לא. אתה צודק. אז אמסלם, האבא. הנה, קבל אישור שהכל בסדר שם. חגית, קודם כל הוא מדבר עם חגית, כי זאת אימא. הכל בסדר, זה יותר חשוב. אז אם אתה רוצה לדעת כמה ריבאונדים בהתקפה יש לרואינה... היו לו לפני התחילת הרבע. היו לו 7, עכשיו 8. אוקיי, וגם הייתה חסרה נקודה, היה 73-66, אחרי זה. היה 73-63, עכשיו 73-66. של פלג, 12 ריבאונדים בסך הכל, 8 בהתקפה. כן. יפה מאוד. יפה מאוד. זה לא מתקרב, לא מתקרב לשיא הליגה, אבל זה מספר יפה. שרף עם מיוסיוס, עם בייטמון, עם פורט וסטיבן. זו החמישייה של קריית אתא. דקה בתוך הרבע האחרון. אף אחד לא סוגר את בייטמון בפינה. הוא מחטיא, ריבאונד התקפה, בן שרף עם עוד 2. שרף, מגיע כבר ל9 נקודות, בערך 15 דקות על המגרש. סילבריה. תוקף את סטיבנס, שומר על רגל הציר, זה הולך לפלדין, עדיין מחפש את השלשה הראשונה שלו במשחק. אולי עכשיו ימצא אותה, גם לא. מגיע שם של פלג, הכדור הזה פוגע בלוח ויהיה של קריית אתא. שוב זהו שרף, בייטמון, אימא לסטיבנס, רואינה עומד שם, ומבחינת השופטים זה מספיק לעבירה רביעית. רואינה אומר לברק פלג, אני רוצה להישאר. תמשיך אותו? תמשיך אותו? בוודאי. 18-4 לסיום עם 4 עבירות? מה לעשות? תמות נפשי עם פלישתים? אתה יודע מה, מוציא אותו אולי לדקה. אנדרסון במשחק לא רע, אולי אפשר לשחק איתו קצת למטה. מה? אנדרסון במשחק לא רע. אנדרסון הכוח שלו זה מבחוץ. כן, אני אומר, אבל... הנה רואינה, אתה רואה למה השארת אותו? אבל זאת גם הייתה יכולה להיות עבירה שלו. נכון. כי מה שטוב ברואינה, אתה יודע, הוא משחק... 200%. 200%. לא חושש ממגע. 13 כדורים חוזרים לרואינה אחרי הכדור החוזר בהגנה. אני חושב שמשחק השיא שלו היה בהרצלי, 16-12. שיא הקריירה של רואינה בריבאונדים, 14 ריבאונדים באותו משחק שציינת נגד הרצלי. 14, אוקיי. אז הנה הוא קרוב ריבאונד אחד. כן. צריך להישאר בשביל זה על המגרש. כן, בעיית העבירות שלו. חלק. אני חושב שאברהמי בסטטיסטיקות, אתה יודע שהוא המאמן שגומה הכי הרבה מטרים במשחקים, נכון? גומה הכי... אתה אומר מבחינת תזוזה כן, על הקווים? כן, הוא לא מפסיק לזוז. אין עד חסים, זז הרבה. זז, אבל אברהמי גם זז כשלא צריך לזוז. היה רכז, אתה יודע, הוא כן. רוצה לראות את המגרש יותר טוב. זזית. עומר סילבריו, מול שרף. פלג רץ שם על החסימון, מקבל את הכדור, זה חוזר לסילבריו. רואינה מוותר על החסימה, וסילבריו גם הוא מוותר עליה, מנסה פה משהו. הנה עבירה, של מי? של מי?
על רואינה. על רואינה. אז אתה נותן לו ריבור התקפה על זה? אני לא חושב שזה ניתן, אבל הוא באמת גורם מפריע. בכל מהלך הוא מעורב שם באזורים הללו. זו גם הסיבה שהוא עושה עבירות, כן? נכון. אובר חוזר. סילבריו במקום. יורד. לא? לא, לא, פלג, לא. פלג ירד. פלג ירד. והלד נפל. גם רעיון לפרסומת, במקום מדבקות עודד. כן. תשים לד, תפיל אותו במהלך המשחק, תרים אותו, יראו את הפרסומת, תחשוב, זה... מה, כאילו בתור הוראה מכוונת, אחרי רבע וחצי, כל הלדים נופלים, וכשולחים שחקן, שחקן, כל רבע... שים להם פרסומת גם על הגב. בדיוק, לא צריך מדבקות. רובר. פלדין מנסה להשתחרר, מקבל את זה בסוף שעון, פלדין לוקח את שרף לסל, סוחט את העבירה, נסיק בו שתי זריקות מקו העונשין. אברהמי עזרה. סטיבנס אומר לאברהמי, בוא לא ניתן להם נקודות עכשיו במתנה. אברהמי יש לו... יש לו כמה תכניות. לא, יש לו גם השופטים חייבים לו במשחק בירושלים, חייבים לו גם התנצלות מה שהיה שם עם המהלך של ארבע נקודות. לדעתי הוא קיבל התנצלות. הוא קיבל התנצלות, אבל זה לא עזר לו, כי הארבע נקודות האלה זה... סגרו את המשחק. אי אפשר לתקן. כאילו אי אפשר לתקן את זה. פלדין, כדור שני, חלק פנימה. במינוס שבע. עובר שם שם את הלחץ השרף, נאלץ להפסיק את הכדרור. יחד איתו בייטמון. פורט, למיוסיוס. עם רוינה. צריך לקחת אותו לסל. רוינה לא יכול לעשות עבירה. פורט ייקח שלושה. ויקלה! תיאטה, אתה חוזר את יתרון דו ספרתי. 78-68. סילבריו. סילבריו מרחוק. וואו, איזו שלושה של סילבריו. משום מקום ומכל מקום. שלושה שנייה של... בייטמון, שוב פורט. חוזר לבייטמון. רוצה גם הוא שלושה בייטמון. לא קולע. פלדין לא מצליח להשיג את הריבון. פלדין חיכה שאחרים יקחו את הריבון. סטיבנס. חמישית רואינה? לא חושב, לדעתי פלדין שלח שם את היד, כן. כן. ואני שקט אחרותו של פלדין. פלדין, אתה יודע, תסתכל. קודם כל השלשה של סילבריו, וואו, איזה טווח. עוד שבאולם הזה הכל נראה לך קרוב. פסק זמן, 78-71, לזכותה של קריית אתא, 6:52 לסיום המשחק. אתה שומרת על היתרון שלה לאורך רוב רובו של המשחק. היא סיימה את המחצית ביתרון 6, היא כרגע מובילה ב-7, יש בו עוד 6 דקות ו-52 שניות לשחק. שתי זריקות יהיו עכשיו בקו העונשין. מחזיקה את ההפרש. יציב. כן. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. עכשיו בטימברלנד, 1 פלוס 1 מתנה. טימברלנד, built for the bold. Update completed. Introducing NEO, a new version of luxury. Available now. הלוואה מישראכרט, עם חודשיים ללא ריבית. לא פריים, לא פריים פלוס אפס, פשוט אפס אחוזי ריבית. אלפסין קפאין בוסטר, מספק אנרגיה חיונית לשיער, להמרצת סיב השערה ולמראה שיער חזק. נמצאים אחת משתיים. נועה פופלינגר, אנחנו איתך. תצטרף אלינו כשתוכל. צריך לזכור, חסר, גליל נשיכה את רוזנבאום. אחת הסיבות זה גם כל העניין הזה של המענק, אני לא אכנס איתך, שני שחקנים מתחת ל-24, מתחת ל-21 בסגל, אתה רואה שחסר לה את אותו שחקן שילחץ קצת, שאתה יודע...
פצצה, איזו שלושה פה ושם. לא שהוא היה כל כך טוב עד עכשיו. לא, לא משנה, אבל אני אומר... שכה גוף. כן, אבל הגנתית, תראה, קריית אתא רק עם שישה עיבודים, אני לא טועה, כל המשחק הזה. אובר לפלדין. מול מיוסיוס. יש לו עוד 4 שניות לפלדין. נותן לאנדרסון, ואנדרסון במשחק טוב, שלושה שלישית שלו כבר. מוריד את זה 5 בלבד. שתי הקבוצות מעבר לתחום העבירות, שיש פה עוד הרבה זמן לשחק. שרף. גליל באזורית. ולא רואינה עכשיו. מיוסיוס. עם סטיבנס. חייבת לסגור את הצבע. סטיבנס, זריקה קשה, לא קולע. כדור חוזר, גליל אליון יכולה להוריד את זה לפוזשן אחד בלבד בין הקבוצות, את זה כבר לא ראינו הרבה זמן. אובר, עם החדירה, מוציא החוצה, עוד מסירה לפלדין, זה חייב להיכנס בסוף! לא נכנס! כמה פעמים פלדין היה חופשי כדי לשים את השלשה החשובה הזו? יוסיוס מול אובר. מוותר על זה, פורט לוקח, מחטיא. ריבאונד אצל סילבריו. דקות פחות טובות, התקפית של קריית אתא. גליל מנסה לנצל את זה. אנדרסון מקבל את פלטין. עם הפנים לסל. אנדרסון עכשיו מגיע לצבע. כדור חוזר אליו. מוריד את זה לפלדין, ומכאן פלדין כבר לא יחתים. וזה רק 3, וזה פסק זמן של שרון אברהמי. והמשחק הזה פתוח לרווחה, ופלדין לא מעניין אותו כלום. חוץ מלקלוע כבר את השלשה הזו, זה מעצבן אותו. זה היה כדור חוזר עודד, מספר 20 של גליל עליון. קבוצה שלא מציין בדרך כלל, אתה יודע, מהגרועות השנה מבחינת סלים של 2 ו... מרון is out, and we bring out, drops outside. Bring Feldin! Bring Feldin on the gun! אוקיי? גן, bring him isolation. We play the head, man or zone, the ball goes inside. Okay, be ready, what's that doing? Okay? No, play one time the 4 short. The 4 short. Pass, side, and then JB play this. Okay? Hey, hey, hey! Be strong on your head. We need a basket and a stop. Let's go. מדבר שרון אברהמי להביא את פלדין לפיק אנד רול. ראינו את הבעייתיות, אבל אתה יודע מה, רק לא את פלדין, גם את סילברי הוא יכל להביא. והאיש הזה, אנדרסון, עם השלשות, לא שיחק הרבה עד סוף הרבע, שיחק רק 8 דקות. שיח אבל איכשהו להיכנס למשחק. מה שקריית אתא צריכה מעבר לעניינים שמה דיבר על שרון אברהמי, זה איכשהו לחבר את מר בייטמון לאירוע. בייטמון עם 7 נקודות, משחק מאוד אנמי שלו עד עכשיו. האזורית גורמת לו... הנה, עכשיו הוא עושה את הדבר הנכון, חודר פנימה. סטיבנס מחטיא את עליה. וואו. פלדין על כדור חוזר, פלדין מוביל כאן את הקרים עם 19 נקודות, עם 0-7 מחוץ לקשת. סטטיסטיקות לא מוכרות. הוא הלך דווקא פה על הרכב התקפי, בלי לוטן אמסלם, בלי רואינה. צעדים של אנדרסון. טוב, אז יהיה חזור לקריית אתא. גליל עליון, אזכיר, 4 הפסדים רצופים, 6 ב-7 המשחקים האחרונים. גם קריית אתא עם 4 הפסדים ב-5 המשחקים האחרונים. שתי קבוצות שזקוקות לניצחון הזה. בייטמון. וסט סטיבנס, פלדין איתו. קריירה ממתין שם בעזרה, פלטין, עוד מסירה, לאדם, לשלשה! יש שם עבירה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. פיינל סייל בלי קופר, 70% הנחה לקולקציית החורף. בלי קופר. בפעם הבאה כששואלים אתכם למה הבינלאומי, תגידו, הם מנהלים את הכסף שלי טוב יותר. חפשו, הבנק הבינלאומי. טויוטה BZ4X, 100% חשמלי, 100% טויוטה. פטישון? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. קריית אתא עם 8 מ-15 מקו העונשין אחרי שתי הזריקות הללו של האדם. דיברת על הבעיות שלהם מהעונה מהקו, וזה נמשך גם עכשיו.
משלוש לאדם. מביא את קריית אתא ל-80 מול 76 של גליל עליון. 4:30 לסיום המשחק באפולה. אובר, סילזריו, קררה, אנדרסון ופד. זו החמישייה שבוחר ברק פלא כרגע. הנה אנדרסון. לא מצליח לעבור את אדם. עכשיו הוא עובר אותו. אנדרסון לוקח את זה לסל יפה. שתיים בלבד. הרבה בזכותו של אלפונסו אנדרסון, שמחזיר פה את גלי עליון לתמונה. ביתמון. הרבה בזכות ההרכב הזה של ברק פלג, שנתן לו ריווח הרבה יותר טוב. אדם. לוקח את קררה פנימה, מסירה לסטיבנס עם הסבסור, עוד מסירה לברויט, אבל אנדרסון עכשיו גם עובד בהגנה עם החסימה הגדולה. התחושה שכן, שופטים אומרים שלא. אנדרסון עם רבע אדיר. איזה עיבוד של אובר, פלטין חוטף את זה. עכשיו ביתמון לברויט. כל פעם שגליל מתקרבת, מגיעה איזה טעות. ועדיין צמוד, 4 בלבד. סילבריו. מול סטיבנס, אנדרסון מבקש את זה. סילבריו עובר שם את סטיבנס, ילך לקו. אז אלה מחפשים להביא את פלדין לפיק אנד רול, ופה מחפשים את סטיבנס. אז ביתמון כאן מחלק את האסיסט לברויט. ובוא נראה. קילף אותו. קילף אותו. לא? סילבריו על הקו, כדור ראשון, חלק פנימה. 15 נקודות לאומר סילבריו, 5-6 מקו העונשין. זה הרבה יותר דומה לסילבריו שראינו לפני הפגרה. ואלו חדשות טובות לגליל, ששוב מורידה ל-2 בלבד. דרמה מתפתחת כאן באפולה. פלטין, לביתמון. סטיבנס. נכנסה, יוצא עם שתיים. חייבים להביא עליו עזרה וגם לשלוח אותו לקו. העונשין לא טוב, או לא גדול. בדיוק, לא לתת לו את הזריקות הקלות האלה עם הלוח, כשהוא בא בצעד וחצי, אנחנו יודעים שהוא קולע אותם באחוזים גבוהים. פלדין, שוב לוקח את הכדור לסל, פלדין, מוציא עבירה. הוא יעמוד על קו העונשין פעם נוספת. פלדינת קול ללא החטאה מהקו, 7-7. כדור ראשון שלו עכשיו בחוץ. השנייה של פלדין הולכת טוב, גליל ה-81, קריית אתא עם 84. אדם, פלטין, ביתמון, סטיבנס וברויט. סטיבנס מוציא את זה החוצה, פלטין מחפש שלשה רביעית, הפעם לא, ריבאונד התקפה אצל, אין. ביתמון נוגע בזה, מבקש פה צ'אלנג', יש צ'אלנג', יש צ'אלנג', לקריית אתא אם היא רוצה לקחת. זמן טוב לקחת גם את הצ'אלנג', 2:24 לסיום. ואכן שרון אברהמי הולך עם השחקן שלו, מבקש פה צ'אלנג' על כדור החוץ. אתה יודע, בעניין הזה של הצ'אלנג' זה התפתח, אני לא יודע מתי זה נכנס, אבל זה הפך להיות זה שהשחקנים למעשה לוקחים את הצ'אלנג'. ביתמון טועה, הוא מטעה יותר נכון, כדור יהיה של גליל. לפחות מהזווית הזו, כן, החלטה מהירה של השופטים. שתיים 24 על שון המשחק, 24 שניות על שון הזריקות כמובן. אנחנו על 84 מול 81. מדהים שגליל באולם הזה תמיד משחקים צמודים. נכון. שתי הערכות, מינוס 3 נגד אילת, וגם עכשיו מינוס 3, והיד עוד נטויה. המשחק הזה עוד ארוך. אובר.
לסילברי. אנדרסון רוצה את זה. סילברי, סייטנפ, שמאלה לשלשה עם הלוח החוצה. פחד להכניס את הכדור לאנדרסון על פלטין, אולי פלטין יחטוף את הכדור. אבל זריקה לא טובה, לפחות תיקח את השחקן לסל. בייטמון, סטיבנס, על רובר, רובר דוחף אותו. הכדור הזה מגיע לפרויט, סוף שעון הגיע טאטה, פרויט בנפילה, גם הוא מחטיא. סטיבנס, הריבאונד, ההתקפה, עם עוד שתיים למאזן שלו. פסק זמן, גליל עליון, קריית אתא ביתרון חמש. אם הייתה כאן עבירה. מתחיל מהזריקה לא טובה של סילבריו. פה סטיבנס זרק את טובר. פינה את דרכו בתוך הצבע. אבל פה היה חסר לך את רוינה, מה לעשות? 86 קריית אתא, 81 גליל עליון. דקה ו-37 שניות לסיום המשחק באפולה. גליל מנסה ומנסה ומנסה ומנסה, לא מצליחה לשבור את היתרון הזה של קריית אתא. הייתה קרובה כמה פעמים, ואם לא תעשה את זה ממש עכשיו, זה ייגמר בעוד הפסד עבורה. רובר מתחיל את ההתקפה הזו. פלדי מנסה להשתחרר. בייטמון מצליח לדחוס אותו, לאסוף אותו. רובר, הנה הכדור גדול לפלדי. שבורח שם בדלת האחורית. עם שלשות מחזור, אפשר גם עם הבריחה הזאת. המון תנועה בהתקפה האחרונה. וגליל שוב מורידה לשלוש. דקה ועשר שניות לסיום. בייטמון. סילבריו הוא האיש שמופקד עליו. נשאר איתו. פרויט, מנסה לעבור את אנדרסון. פרויט ייקח את זה בסוף שעון, זו זריקה קשה. הכדור יהיה של אנדרסון עכשיו. נותן אותו לפלדין. גליל רצה קדימה. דרך סילבריו. נותן עכשיו למי? עוד איבוד כדור. קריטי של גליל עליון. וזה גם מסתיים בעבירה של סילבריו. סילבריו בא בטענות בצדק. לא יכול להיות שלקחו לו את הכדור בלי פאול. שים לב כאן. קודם כל, פלדין עושה דבר נכון, שולח את הכדור מהר. לא חושב שהייתה פה עבירה? לא הייתה עבירה. לפחות בזווית הזו. שיחת יד טובה של רז אדם. בייטמון מדייק בכדור הראשון. נקודה שמינית בסך הכל של בייטמון. 2-2 מהקו. ההזדמנויות הולכות ואוזלות לגליל עליון כאן להשיג פה את הניצחון. שתיים משתיים לבייטמון. פסק זמן גליל, 46 שניות ועשירית לסיום המשחק. 88 קריית אתא, 83 לגליל עליון. בוא נשמע את פלג. James, you take the ball out, okay? James will take. No, front, yeah. James take it, okay? James get the ball out. I want like this. Ubi, you start here. Okay, that's Ubi. That's James. That's Alfonso. Okay, Alfonso. Omar and Leo. Okay, you go like this. Ubi. You go over. Okay, Alfonso, give like a back pick. You clear. You give the ball, you go hand off. Okay, sprint. Same time, Carrera. You go to Omar. Okay? Ubi, that is Vakvi, Palate. Hey, this is the bucket. התקפה שלא בטוח שיש ממנה דרך חזרה מבחינתה של גליל עליון. היא בפיגור 5, 46 שניות לסיום המשחק. לוקח ברק פרק את הכדור ל-14 שניות, אתה יודע, אני...
אני אגיד לך, אני דווקא אוהב שאתה נותן לשחקנים את ה-24, אפשר לקלוע גם אחרי 10 שניות. אבל בסיטואציה הזאת, בואו נראה מה גליל עושה. נאבד את הכדור פעם נוספת, זו בלתי ספורטיבית. בבקשה. וזה גיים אובר. שני עיבודי כדור, אתה יודע מה? לא שניים. כל התקפה חשובה של הגליל היא עיבדה כדור או טעתה. 14 עיבודי כדור לעומת 6. ואני אומר, בסיטואציה הזאת, נכון שזה לא, אתה יודע, זה לא חוק או משהו כזה, זה לפעמים איך אתה מרגיש, אבל אני אוהב, אתה יודע, לתת את המגרש פתוח, לתת לשחקנים את ה-24 שניות, ומשם לייצר מצב. היה פה 46 שניות, זה הרבה זמן, זה, אתה לא צריך פה טופו, אתה יכול לעשות פה אפילו טריפו, אבל. סף משתיים לאדם. זה עדיין שני פוזשנים, 42 שניות, רק שהכדור הוא בידיים של קריית אתא. אתה עושה עבירה עכשיו? לא בטוח, נכון? משחק פה הגנה, 14 שניות, יש לך 28. אתה יודע מה, אוקיי. בוא נשמור, בוא נשמור. אדם, הוא לפלדין. סילבריו מגיע לדאבלה. זה הולך לבייטמון. בייטמון עובר, עכשיו אנדרסון עושה את העבירה. שתי זריקות של בייטמון כדי להכריע פה את המשחק ככל הנראה. כדור ראשון טוב. שתיים משתיים לבייטמון. 34 שניות אחרונות. גליל במינוס 8. כדור יוצא קדימה, עוד עיבוד כדור. סילבריו עם 3 עיבודי כדור בשלוש ההתקפות האחרונות. יש 40 שניות. בייטמון לסל, מוציא את העבירה מקריירה. אובדן עשתונות של הגליל. באו עדים מקריית אתא. כן, לא רחוק. נכנסים. קריית אתא... כמובן שפלטין הוא זה שחוטף. אתה חשוב למאוד הניצחון, כי לפני סדרה לא פשוטה של משחקים. שים לב, מי היה זורק יותר מהזווית הזאת? היה פעם שחקן בשם טוני מסו בירושלים. 2-2 לבייטמון, יורד לספסל. קריית אתא מנצחת פה כשבייטמון הוא משחק מאוד שקט. כושר, כן. אחד השקטים שלו, נכון. חריף אותו יב שטרית למהלך האחרון. אובר, קח את השלשה, זה יוצא החוצה, ריבונד אצל האדם, וכך זה מסתיים. קריית אתא שוב נמנעת מהפסד שלישי ברציפות, עוד לא קרה לה העונה וזה לא קורה גם הערב. היא מנצחת את גליל עליון 93-83, הגליל עם הפסד חמישי ברציפות, שביעי בשמונת המשחקים האחרונים. היא...